סיור, ואם אתה פוגש מטרות יש אישור לתקוף אותם, האם זה לא? האוויר עושים כאן עבודה יסודית מאוד, ועד כמה שאני שמעתי כאן כרגע הם כנראה מפגיזים ריכוזים כאן בשטח ירדן. עכשיו עולים ומתקיפים את אוגוסטה ויקטוריה, שהייתה, אנחנו רואים את התקפה ממולנו, נמצא איתנו פה גם סגן הרמטכ"ל, צלפים מכל הצדדים, חיילים שלנו לוקחים את המוצב, סיוע אווירי, ארטילריה וכו'. סימפטי מאוד, עוד מעט גם מזרח ירושלים תהיה לידינו. מפקדי הגדודים, אנחנו יושבים על הרכס שצופה אל העיר העתיקה, ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל הדורות חותמים עליה ושואפים אליה, אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הטנקים של איתן מתקדמים משמאל וייכנסו לשער האריות, לנוע אל השער. מסדר סיום יהיה על הרחבה למעלה. עד כאן עבור. כרגע אנחנו צועדים באחד מרחובותיה הראשיים של ירושלים, בדרכנו לעבר העיר העתיקה, בראש הכוח שעומד להיכנס לירושלים העתיקה. עדיין יורים מכל הכיוונים הירדנים, אנחנו מתקדמים עבר הכניסה לעיר העתיקה. כולם מבקשים רווחים של 5 מטר. עדיין מסוכן להסתובב כאן, פה ושם יריות של צלפים. עצור, מבקשים לעצור, אנחנו נצמדים אל הצלע של ההר. מצד שמאל, הר הזיתים, ואנחנו מתקדמים לעבר העיר העתיקה. ממול הכנסייה הרוסית, אני מוריד עכשיו את הראש, אנחנו הולכים ליד צלע ההר, שופים אל הגדרות האבנים, עדיין יורים עלינו. הטנקים הישראלים עומדים בפתח העיר העתיקה, וקדימה לתוך שער האריות. אנחנו ממש בראש הכוח הפורץ. יש עוד מישהו מדלת מאחור? אוטובוס ירדני לידי, שופע חום, שרף כולו, החום כאן עצום, ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס לתוך העיר. עומדים מתחת לשער האריות, שער מת ליפול, כנראה מההפגזות שהיו כאן. צנחנים מסתתרים ליד הכתלים, אני נצמד לאחד הכתלים. בוא, אנחנו הולכים ומעמיקים לתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. פירות שריף קיבלנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדל, כל הכוחות חדל. תחנות תלמיד, כאן לתלמיד, כל הכוחות חדל, תבוא. תחנות תלמיד, כל לקוחות חדל, אני אומר שנית, כל לקוחות חדל, עבור. השעה 10:20, 7 ביוני, ברגע זה, יחד עם סגן הרמטכ"ל בג'יפ ואלוף הפיקוד, אנו עוברים את שער האריות. אני נמצא עכשיו בצל של השער, ושוב אנו יוצאים לתוך השמש, לרחוב. אנחנו בתוך העיר העתיקה. החיילים צמודים לקירות. רגע, יש לכותר. יש דגל בכותר. אני יכול לקבל טעות זה שאתה רוצה אותו עליו? כן. לא. זה?
מפקד החטיבה, בוא תדבר, מה אתה מרגיש? מה אתה מרגיש? שקט. אני חושב שיקשה להביע במילים את ההרגשה שלנו. טוב, אבל אני רוצה לדעת מה יש, מותר לי לדעת. איך יבשו בורות המים, כיכר השוק ריקה, ואין פוקדת הר הבית בעיר העתיקה. ובמערות אשר בסלע והלילות רוחות, ואין יורד אל ים המלח בדרך יריחו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. בבואי היום לשיר אלך ולך לקשור כתרים, קטונתי מצעיר בנייך ומאחרון המשוררים. כי שמך צורבת השפתיים, כי נשיקת שרב, אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה. ובמערות אשר בסלע אלפי שמשות זורחות, נשוב נרד אל ים המלח בדרך יריחו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל